אליה. בוקר טוב לרונית ג'אנו, מנהלת אורט ארד. בוקר טוב. וואו. זה משהו מאוד טבעי. איזה מקסימה את, איך כולם נכנסים ביוזמה המדהימה הזו שלך, שהזמנת את כולם להגיע אלייך. לא, האמת היא שיש לנו קבוצה, אני מנהלת ברשת אורט, שבאמת מובילה ערכים, וזה היה ממש טבעי בבוקר, נדמה לי ב7 בבוקר, שכתבתי לכל העמיתים שלי, המנהלים בצפון, פשוט תבואו, כי יש לנו מקום, יש לנו גם באמת פשוט הרבה מקום, תבואו עם התלמידים שלכם. עשינו את זה גם עם ים המלח, וזה נראה לי פשוט טבעי, וזהו, ופתאום שמעתי שזה ככה הגיע אליכם. בטח, רגע, והם באים? כי אם לא, אז אנחנו באים, כן? האמת היא שרכזת החינוך החברתי שלנו יצרה קשר עם קריית שמונה, הם בתל אביב, ואנחנו מנסים לארגן איזושהי הסעה, שהם יבואו גם לאיזשהו יום ספורט שנכין עבורם. זהו. יפה, מקסים. כמה זה חשוב לך כמנהלת, כמחנכת, להעביר לתלמידים, במיוחד בתקופה הזו, את העניין של הנתינה, של שיתוף הפעולה? תראי, אני אגיד לך משהו. אנחנו נמצאים בערד, והסטטוס שלנו בדרך כלל היה ירוק. אף על פי שחצי מהמורים שלנו נמצאים בסטטוס אדום, מיתר, סנסנה, תנה עומרים, באר שבע, דימונה וכו'. והיה לי מאוד מאוד חשוב לשמור על התודעת מציאות של התלמידים, ועשינו במשך שנה שלמה היום, כשאני חושבת על זה, מה היה בעצם החוסן של בית הספר, זה בעצם היה העשייה הבלתי מופסקת, אני אומרת את זה אמיתי, יום יום, פשוט פעלנו, אני יכולה באמת רק כמה דברים לומר, פנה אליי מנכ"ל רשת אורט צביקה פלג, ואמר לי, רונית, יש מפונים בקיבוץ סעד ובארי, מה בכוחך לעשות כדי לעזור? אמרתי לו, צביקה, הנני זה משהו מהצופים, אני ילדת צופים, שצריך, תגיד לי פשוט. את אותו עניין, אמרתי, אם אתם יכולים להגיע לים המלח, לעזור בהוראה. פניתי לצוות שלי, אותה תגובה קיבלתי. יש לנו באמת אנשים, כל מה שאתם רואים כרגע במסך זה אנשים מדהימים, הורים, תלמידים, מורים בבית ספר שלנו, שהדבר הזה של הנני אנחנו כאן, מה שצריך היה יום יום, שעה שעה לרגע לא הרגשתי לבד. ובאמת מורים שלנו לערבית, אנגלית, מתמטיקה, תיאטרון, חנג, ירדו, אימצנו את קיבוץ סעד עם דרורית המדהימה במשך הרבה מאוד חודשים, ירדו בהתנדבות מעבר לשעות שהם מלמדים ועשו את זה. אנחנו החלטנו שהתלמידים שלנו יצאו מכיתה ט' עד י"ב, כיתה, 7 כיתות בכל שכבה, לעבודה חקלאית בניצנה. היינו בקשר יומיומי עם מטה החטופים. עשינו, התלמידים שלנו בשכבה י"ב מחזור נ"ו, ההורים שלהם ליאת פרנקו, עם הבת של מאיה פרנקו רונית. והבוגרת שלנו רפאל, פתחו חמ"ל. רונית יקרה, אני רוצה להמשיך לשמוע את כל הטוב הזה שאת עושה, אבל המציאות מחזירה אותי לצפון, כי שם יש אזעקות. אז אני אגיד לך תודה רבה. תודה על הזרקור טוב הזה, אבל בטח. עשיית הטוב זה אנחנו. תודה. את בעצמך זרקור. תצליחי. הצלחתך הצלחתנו. תודה. תודה רבה. תודה. יוסי נאוה.